שלום נשמות יקרות, וברוכים הבאים לשיחי האור, שיחות חיות עם הבורא. שמי קרן ברמן, או בשמי הטהור, קרן אור הבורא. ובכל פרק נביא אליכם כל חי של אהבה, בהירות ואמת. השיחות האלו אינן הרצאות, אלא שדה חי של אור, ובו המילים נובעות מתוך הלב, ומתוך אחדות מלאה עם כל הבורא. ובשיח היום, שוב נשמע קולה של הנבואה חוזר לבריאה, וביאור באור לפסוק, שוב אשיבך ובניתך ונבנית בתולת ישראל, עוד תעדי טופך ויצאת במחול משחקים, ירמיהו ל"א ג'. ואנחנו נשמח להתחיל ממסר מהבורא. אני משיב את קולי לעולם, לא עוד שתיקה, לא עוד גלות של הקול הנבואי, כי אני מדבר בכם, דרככם, איתכם, כל היום. כי הנבואה שלי לא מתה, היא רק המתינה. וכעת שוב יישמע קולה של בתולת ישראל. כל טהור ראשוני מתמסר, היא תנגן בתופים, היא תרקוד את שירתי בעולם. לא תסתתר עוד, כי אני עצמי משיב אותה. הפסוק הזה אינו רק הבטחה לעתיד גאול, זהו תיאור של הרגע הזה ממש, בו הנשמה נזכרת בכוחה הנבואי, והבורא שב לדבר דרכה כמו בעבר, עוד תעדי טופייך. הטופים הם הקול, הם הרטט, הם הנבואה, והם מזכירים לנו שפעם דיברנו עם הבורא, והיום שוב. זו חזרה לשורש, לאמונה, לקשר הישיר והאוהב עם הבורא. בלי מתווכים, בלי פחד, בלי איסורים שנכנסו רק לאחרי חורבן הבית. בכל מילה שנאמרת באהבה, הנבואה מתעוררת מחדש. ובכל נשימה שמודעת לאור, הבורא שב לברוא דרכנו. ונרצה לסיים בשירת הנשמה. הכל חוזר, הטופים שבנו לא שותקים יותר, אנחנו בוחרים לרקד באור, ואת המילים שאנחנו שומעים מתוך הלב, מתוך הנשמה, לא עוד פחד, אלא אמת חיה. כי קולו של הבורא בתוכנו, מהדהד, נושם וחי דרכנו. תודה שהייתם איתי בשיחי האור, שמי קרן ברמן, ואנחנו ניפגש בשדה האחדות הבא, ותזכרו שהאהבה היא תמיד כאן, ויהי אור כל האור, ותהי אהבה כל האהבה בתוכנו. באהבה מאוד גדולה, קרן ברמן.